להיות עם מישהו שהוא חווה חוויה מאוד דומה לשלי, בלי להסביר. חוויתי את האובדן של אח בכור, אוריאל, עשור אחר כך, אחי השני אלירז, נהרג בהתקלות. עמותת אחים שלנו הוקמה בשביל להשמיע את הקול של האחים והאחיות השכולים, שהרבה מאוד שנים היו שקופים. אח שלי, נצר שמחי, נפל בעזה לפני 3 חודשים, ושבועיים יסף פנה אליי וסיפר קצת יותר על העמותה ועל הפעילות של העמותה. והדבר הראשון היה קודם כל להכיר שיש בעמותה הזו ממש מכל הגילים, ילדים ומבוגרים, וגם סיטואציות שונות. בצבא יש את אלה שנרצחו בנובה, יש גם נפגעי פעולות טרור. כל השנים. השנה מאז חרבות ברזל, אלפי אחים הצטרפו. זה פעם ראשונה שלנו. בזכות העמותה יש לנו תמיד את מי לשתף. הפגשנו 50 אחים ואחיות שכולים מחרבות ברזל לסוף שבוע. התחלקנו לשלוש קבוצות, כל קבוצה היו 2 מנחים שהם בעצמם אחים ואחיות שכולים. התחלנו את היום בים. סוג של טיפול במים. יצאנו לחווה וישבנו סביב 3 מדורות. ישבנו גם אחים חדשים, גם אחים עם ניסיון בשכול, הפזמניקים של השכול. ששם היה אפשר הכל, היה אפשר לשאול על הקושי שאני מתמודד איתו ביום יום ועל הקושי לקראת יום הזיכרון. ישבנו כמעט עד 4 לפנות בוקר. הרבה צחוקים, זה לא בכלל לא רק אנשים בלי להסביר, מבינים ומרשים על עצמם לצחוק ומרשים על עצמם להשתחרר. סיימנו בעצם את הסמינר הזה ביום שישי בבוקר, מתוך איזושהי אמונה שהמסע הזה הוא מסע ארוך, ונופלים וקמים ונופלים וקמים. אני כאילו רוצה להצטרף קצת יותר רשמית לעמותה, ובאמת להיות בעשייה, להיות הבן אדם הזה שנמצא.